אור ראשון עולה על שמורת שייזף בערבה. בני משפחת הזנבנים מותחים כנף ופוקחים עין אל בוקר חדש. את שעות הלילה העבירה המשפחה בצפיפות חמימה, וגם בשעות הפעילות יימשכו המגע הפיזי והקרבה. רחצת בוקר, ניקוי הדדי, משחקים בחול וחיפוש מזון בצוותא. זהו סדר יומם השגרתי של הזנבנים, הציפור החברתית היחידה בישראל. יש מספר מקומות בעולם שמהווים ציון דרך בהבנת עקרונות הקיום והחיים. כזוהי שמורת שייזף, בה נחקר ופותח עיקרון ההכבדה על ידי הפרופסור אמוץ זהבי. למעלה מ-40 שנה חוקרים בני הזוג אבישג ואמוץ זהבי את קהילת הזנבנים בשמורת שייזף. לומדים את המבנה המשפחתי, את שגרת החיים וקשיי הקיום, ומכירים כל פרט באופן אישי. חוקרים רבים מרחבי העולם הצטרפו למחקר שהביא למהפכה מדעית בתחום חקר התנהגות בעלי החיים והאדם. הזנבנים חיים בכל מרחבי הערבה, וקהילה גדולה מרוכזת בשמורת שייזף שבין חצבה לעין יהב. שמורת שייזף נמצאת בין שמורת דנה בהרי אדום שבירדן, לבין שמורות הר הנגב בואכה מרחבי סיני, ומהווה גשר לשמירת טבע בין אסיה לאפריקה. המיקום המיוחד הזה יוצר מפגש מרתק בין צמחים ובעלי חיים מעולמות שונים. עצי השיטה והתורית הזנבנית שמוצאם באפריקה, פוגשים כאן בפרקרק הפרסי וכסוף המקור ההודי שמקורם באסיה, לצד עופות נודדים המגיעים מאירופה. השמורה כוללת גבעות אדומות מתצורת חצבה, שטחים חוליים ומישורי חמדה, ביתרונות של חבר הלשון ומעיין קטן, עין גדרון, שמושך אליו את בעלי החיים הצמאים למים. זו השמורה היחידה בארץ המגנה על סוונת שיטים במרחב חולי. הנוף המדברי המיוחד הוא בית למינים נדירים ביותר, כמו סרח לשון האפעה הקטנה, צמח חולות הצומח בדרום הארץ רק בשמורת שייזף. החמריה השחורה, ציפור ממוצא אפריקאי, מזדמנת נדירה ביותר בערבה, וסבכי השיטים הנדיר שמקנן כאן. השמורה ממוקמת במדבר קיצוני וזוכה בממוצע רק לכ-30 מילימטרים גשם בשנה. למרות החום והיובש, החיים בשמורה סוערים ודינמיים ומשתנים בין עונה לעונה. הקיץ בערבה ארוך וחם. הטמפרטורות מטפסות עד 48 מעלות. הזוחלים נהנים מהחום, אך אפילו הזנבנים, המורגלים בתנאי המדבר הקיצוני, מתקשים בשעות הצהריים. בשעות אלה, שלוליות עין גדרון הן הצלה אמיתית. בעלי חיים אחרים מחכים לשעות החשיכה כדי לצאת לפעילות. בלילה הקריר יחסית, השמורה שוקקת חיים. הזנבנים פעילי היום מעבירים את הלילה בין ענפי השיטה, צפופים. כנף נוגעת בכנף ונוסכת ביטחון. ענני סתיו מתקרבים, אך גשם לא נראה באופק. אלפי ציפורים נודדות בדרכן מאירופה ואסיה המתקררות אל אפריקה החמה,
חולפות בשמי השמורה או נוחתות למנוחה וסעודה מזדמנת, צוברות כוח לקראת המשך המסע דרומה. כל בעלי החיים בשמורה מתכוננים לחורף. הנחשים פעילים שעות ארוכות, צדים במרץ לפני שיכנסו לתרדמת חורף. הזאבים מגדלים פרווה סמיכה יותר, כהגנה בפני לילות הקור. קר במדבר בחורף. הגשמים מועטים ואירועי גשם חזקים מרבים את האדמה הצחיחה והופכים לשיטפונות. בסופות חזקות במיוחד בימי הקור, יכולים הזנוונים לצפות בהרי אדום המושלגים. צמחי המדבר למודי יובש ממהרים לנצל כל טיפת מים. הנביטה מתחילה מיד עם שוך השיטפונות. בתום החורף הקצר מתעורר המדבר אל אביב בשלל צבעים, ושמורת שייזף מתכסה בצמחייה ופריחה מרהיבה. בעלי החיים ממהרים לנצל את השפע הזמני, מי לאכילה והגירת מזון, ומי להקמת דור חדש. הזוחלים שנאורו מתרדמת החורף מתחממים בשמש האביבית. בקיני הציפורים עסוקים ההורים בהאכלה בלתי פוסקת וטיפול בגוזלים הרכים. אין רגע פנאי. הקטנים חייבים לפרוח מהקן בריאים וחזקים לפני החום הגדול. הקיץ כבר מעבר לפינה. גם הזנוונים הרחיבו את משפחתם ומטפלים בגוזלים בקינם בין ענפי השיטה. העופות הדורסים שוב חולפים כאן, והפעם בדרכם חזרה צפונה, אל אתרי הכינון באירופה ואסיה. הזנוונים העסוקים בחיפוש מזון לגוזליהם חייבים לשמור על ערנות מרבית, כדי לא ליפול טרף בתופרי דורס רעב. חשיבותם של הזנוונים עולה הרבה מעבר לפרסומים מדעיים. הם אינם רק נושא מחקר, אלא גם שער לחינוך ואהבת טבע. זאת שמורה שבמידה רבה עשו אותה הזנוונים. הזמנו את הקהל הרחב וכל מיני פקידים ואחרים לבוא ולראות את מחקר הזנוונים שנעשה בשטח הזה. והם והילדים שלהם באו, וכשישבו הילדים והזנוונים היו בסביבם והילדים האכילו את הזנוונים, אני חושב שזה היה אחד הדברים שעזרו לשכנע שחשוב שתהיה פה שמורה. קבוצות מכל הארץ מגיעות כדי להכיר את אורח החיים המופלא של הזנוונים בסיורים עם מדריכי בית ספר שדה חצבה של החברה להגנת הטבע. המבקרים זוכים בתחושת קרבה מדהימה לטבע שניתן לחוותה רק בשמורת שייזף. למען בעלי החיים והצמחים שזהו ביתם, ולמען דור העתיד שלנו, אנחנו חייבים לשמר את הנופים הפתוחים בערבה, לעמוד איתן מול לחצי הפיתוח, ולהגן על שמורת שייזף, ממלכת הזנוונים.